הקישו את כל וברוכים הבאים למערכת שידורי תורה שעל ידי כל הלשון. מה הקישו את זה? שלום. אומרים שזה לא בריא. אומרים לי את זה. להקלטה, הקישו אחת. כשביעה, בחר את הנושא של השיעור שאינכם עומדים למסור. בשיעור בנושא בחרתם להקליט בתוך שיעורים ושיחות בחסידות. בהישמע נפטרוף, נא לומר בקול ברור את כותרת השיעור ובסיום להקיש 5. הכותרת תירשם אוטומטית ותופיע בשם הקובץ. בסיום שידור השיעור ניתן לנתק או להקיש 99 כדי להקליט מחדש את הכותרת. יום שני בערב, כנסת רבי יעקב, פרשת שופטים, תשפ"ו, הלימוד פרשת ראה. אינכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר אינכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על 5. אפשר להתחיל? בסיום נתקו את הקו. נתחיל עם איזה בדיחה. הזכרת לי, דיברת על ה-30 וזה, נזכרתי, ממתי מחשבים את הזה, נזכרתי בדיחה. יש בדרם באמריקה אומר, איזה יהודי מודרני כזה, בקושי יודע מיהדות משהו, מתקשר אליו, אומר ככה, הרופאים כבר התייאשו מאבא שלו. הם אומרים, הוא כבר, מבחינתם הוא כבר, אז הוא אומר, הם אומרים שעוד שבוע הוא צריך כבר למות. ועוד שבוע זה לא יסתדר לו, כי אז זה ההולידיי. ואז הוא רוצה לסגור את המפעל ולצאת לחופשה, זה לא משתלם לו לשבת שבעה אז. אם הוא כבר יכול לשבת שבעה עכשיו. כי מבחינת הרופאים הוא כבר מת וזה. טוב, הוא אומר, אני רואה מי יש לי עסק. אז אני עונה לו, בסדר, תשב שבעה השבוע, בסדר. אחרי רבע שעה מתקשר אליו איזה יהודי מבוגר. תגיד לו, כבוד הרב, אתה אמרת לבן שלי שיכול לשבת שבעה עליי? הוא אומר, לא, סליחה, אמסרי, לא התכוונתי. הוא אומר, לא, אין לי בעיה, no problem. אני רק רוצה לדעת אם אני צריך ללכת לנחם אותו. כמו היה איזה בן אדם כוסס בבית, אז אשתו הכינה עוגיות, הוא אמר, תביא לי עוגיות, זה לא שימה שלך. זה אני יודע, סיפור יהודי בבני ברק, קראו לו מנדל פויגל, והיו מודעות מנדל פויגל נפטר, וזה היה מנדל פויגל אחר. המנדל פויגל הזה שהכרתי אותו, הוא כבר גם לא חי, והוא היה לו חוש הומור כזה, וכל אחד חושב שהוא נפטר, ומתקשרים, והוא עונה לטלפון, והוא כבר יודע מה אנשים נשארים ככה בהלם, שואל, עם מי אני מדבר? אתה מדבר עם הנפטר בעצמו. אוקיי, נתחיל פרשת ראה. זה המהלך שלי תמיד עד 3 ימים הראשונים, אני עדיין בפיגור. אני עכשיו ילך מאחורה. כן. דיברנו היום בכולל, כן, אתה היית בכולל, כן, רבי דוד? רבי דוד? כן. דיברנו על כל מיני, מה זה חגים, מועדי השם, מקרא קודש, שמחה, דיברנו על זה. אז באמת דיברנו שיש מהלך בטור, התחלנו להזכיר את זה בכולל, שיש מהלך בטור, שהטור אומר, אם דיון בטור, אם אומרים בראש שנה וכיפור, ותיתן לנו השם אלוקינו, באהבה, מאדים לשמחה, חגים ודנים לששון. נפסק שלו, לא אשכנזים ולא הספרדים, לא אומרים. אבל יש דעה בראשונים שכן אומרים. אז דיברנו על זה באריכות. אז לא ניכנס לזה, אבל בכל מקרה, נחזור קצת אחורה. פה כתוב, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. מה זאת אומרת? לומדים מזה שצריך להזכיר יציאת מצרים כל יום. וגם בלילה, כל ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות, או להביא למות המשיח.
אבל מה זה למען תזכור? למען זה טעם, כאילו, נותן טעם. למען, מה זה למען? התורה אומרת, פעם אחת בשנה צריך לעשות חגיגה כמו חתונה, ליל הסדר ושבע ברכות. אחרי זה אתה יכול, יעזור לך מה שתזכיר בפה כל השנה. אם לא תעשה את המצב פעם אחת בשנה, אז גם אם תגיד את זה בפה, זה לא יהיה באמת. אז צריך פעם בשנה לעשות את המצב, למען תזכור כל ימי חייך. פה נחזור עוד קצת אחורה. כתוב, כי מכר לך אחיך העברי או העבריה, רש"י אומר מדובר במכרו בדין. יש מוכר עצמו מחמת תוחקו, ויש מכרו בדין, תפסו אותו על חם, נמכר בגנבתו. ואז ואין לו מה לשלם, הוא צריך לשלם כפל וזה אין לו מה לשלם, אז הבדין מוכר אותו. ואז הוא צריך לעבוד 6 שנים, בשנה השביעית, זה לא הכוונה שמיטה, שנה השביעית זה, תשלחנו חופשי מימוך. וכי תשלחנו חופשי מימוך, לא תשלחנו ריקם, אפילו תגידו גנב ועבריין. קודם כל, לפעמים, אני נזכר בדיחה, היה אחד שתפסו אותו בגניבה, והשופט שואל אותו, אתה גנבת או לא? הוא מתחיל להגיד, יש לי משפחה עם ילדים וזה. לא אכפת לי סיפורים פה. סיפורים, אני שאלתי, אתה תגיד כן או לא? אז הוא אומר לשופט, אני אענה לך, אבל אני גם רוצה לשאול את השופט משהו, שיענה לי כן או לא. הוא אומר, זה נכון שאומרים על השופט שהפסיק לקחת שוחד בזמן האחרון? כן, אם הוא אומר כן, אז הוא מודה שהיה לוקח עד עכשיו. אם הוא אומר לא, זאת אומרת שעדיין ממשיך. אבל יש סיפור כזה, סיפור מעניין, סיפרתי את זה בזמן האחרון. היה הרב מפונוביץ', הרב קנמן, הוא ייסד את ישיבת פונוביץ'. הוא היה יודע להוציא, הוא ידע להוציא כסף, היה פה מפיק מעגליות, היה יודע להוציא כסף מאנשים, והיה נוסע לאמריקה ולאסוף כסף בשביל הישיבה, הוא בנה את הישיבה והכל. ואז הוא מגיע, זה היה אמריקה אחרי השואה, בזמנים מהם, גם אנשים דתיים היה מאוד חלש השבת והכל. כי זה היה בעיה של עבודה פשוט. זה היה עניין של פרנסה, כן. אתה עובד במקום, אתה לא בא בשבת, מפטרים אותך. פשוט מפטרים אותך. אז והיו יהודים ראשונים פשוט שכל שבוע היה עובד במקום אחר. אבל לא כל אחד היה לו בדרגה הזו, אנשים מסכנים. בקיצור, הוא דופק בבתים, הרב מפונוביץ', אף אחד לא פותח. אז עד שהוא שמע שיש היום, לא יודע איך קוראים לזה באנגלית, כזה ויכוח פומבי כזה. כן, עימות כזה, בין האורתודוקסים לבין האנלוגים, הרפורמים ואלה. טוב, אז הוא אמר, אם גם ככה אני לא תופס את האנשים בבית, אז ילך שמה. הוא הלך שמה, ואז הרבי הרפורמי שואל את הרבי האורתודוקסי, שהרבי האורתודוקסי גם לא שמר שבת. והוא שואל אותו, אני רוצה לשאול אותך משהו. אתה שומר שבת או לא? והוא לא נעים לו לשאול את השאלה, הוא מייצג את הדתיים, הוא בעצמו לא שומר שבת. אז הוא מתחיל, הוא פשוט תתאדם מבושה פשוט. הוא אומר, אתה צריך להבין, זה בעיה של פרנסה, פיקוח נפש ועניינים. הוא אומר, לא, אל תספר לסיפורים, כן או לא? אז הוא ממש עדי מבושה, ואמר, לא. וכל הרפורמים, מחיית כפיים, שכאילו מה אתה מספר סיפורים, אתה בעצמך לא שומר שבת בכלל. אז הוא כבר לא היה לו מה לדבר, פשוט עדי מבושה. אז הרב מפונוביץ' אמר, אני מן השמיים הגעתי פה. הוא אומר, הוא היה אדם חכם, פיקח. הוא ניגש לרב הרפורמי. הוא אומר, אני רב בארץ ישראל, הרב מפונוביץ', אם אני יכול לשאול את הרבי משהו, אני גם רוצה לשאול משהו. בסדר, מה הוא יגיד לו? לא, אני רוצה לשאול אותך משהו. אתה תגיד לי, אתה שומר שבת, כן או לא? ואז התחיל לצחוק, בוודאי שלא, והתחיל לצחוק, בטח שלא. הוא אומר, אתה שמת לב איך הוא ענה ואיך אתה ענית? תראה, הוא התחיל לצעוק, איך הוא ענה, הוא אומר, באיזה בושה, עדי מבושה, ואיך אתה בחוצפה, איך ענית? זה ההבדל. הוא אומר, עכשיו הבנתי את הפסוק, אם יהיו חטאיכם כשנים, קשה לגלבינו. הוא אומר, למה הבעירה זה האדום?
היה יותר טוב להגיד שזה שחור. אבל לא, אם אתה מתבייש עם זה, אתה מאדים מבושה. כל העושה עבירה הוא מתבייש בה, הוא לא עושה אידאולוגיה כמו שמאלנים וכאלה. הוא לא עושה אידאולוגיה מזה. אז מוחלים לו על כל עוונותיו. אם יהיו חטאיכם כשנים אתה מתבייש, אז הוא אומר קשה לגיור. בכל מקרה, אז אני חוזר לעניינים פה, זה דרך אגב. אז אנחנו דיברנו פה על... כן, עבדי, כן. לא, אני אומר... ונמכר בגנבתו, בשביל זה נזכרתי, ונמכר בגנבתו. אבל בכל מקרה, אפילו שהוא כאילו עבריין, ונמכר בגנבתו, עדיין אתה צריך לתת לו, לשחרר אותו בשנה השביעית, וגם אז לתת לו משהו, הענקה, הענק תעניק לו, לא תשחרר, הענק תעניק לו כמו, רש"י אומר, הענק תעניק, כפול, למה? כי גם הקדוש ברוך הוא נתן לנו כפול, ביזת מצרים וביזת הים. וזכרת כעבד היית בארץ מצרים, וגם אני עשיתי איתך ככה. והיה אומרת התורה, כי יאמר אליך לא יצא מעמך, כי אהבך בית ביתך, כי טוב לו עמך. פה שמתי לב משהו מעניין. בהשוואה לגבי מה שכתוב פה, ולגבי מה שכתוב בפרשת משפטים. משפטים גם כתוב כי תקנה עבד עברי, וגם כתוב על הדבר הזה שהוא לא רוצה לצאת בשש, הוא אומר זה טוב לו, ואז צריך לעשות לו חור באוזן. שמה לא כתוב הלשון הזה, שמה כתוב כי אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי לא יוצא חופשי. פה כתוב כי אהבך והיה כי יאמר אליך לא יצא מעמך, כי אהבך ואת ביתך כי טוב לו עמך. מה זאת אומרת? איזה בן אדם משוגע, הוא יכול להשתחרר ואומר לא, אני רוצה להישאר פה. אבל מה האמת? האמת, הרי ההלכה שאי אפשר לתת לו שפחה כנענית להביא ילדים רק אם הוא לא נשוי. אם הוא נשוי אי אפשר לתת לו. הסיבה היא, כי אם הוא נשוי הוא מחובר לאשתו וילדים, אז הוא לא יוצא להישאר שם. אם הוא לא נשוי אז הוא יתחבר לשקצה הזאת, לשפחה ולילדים, והוא ירצה להישאר שם. אבל בכל זאת היצר הרע עובד, גם אם הוא כן נשוי לפעמים, שהוא רוצה, הוא יתאהב בזאתי. ולכן הוא לא יגיד את האמת, כי תאהבתי עם השקצה. הוא יגיד לאדון, אני אוהב את השולחן שבת שלך, איך אתה מדבר דברי תורה, מספר סיפורי צדיקים לילדים, זה מה שהוא אומר. והיה כי יאמר אליך לא יצא מעמך, הוא לא מדבר על השפחה, כי אהבך, בית ביתך, איזה בית יהודי יש לך, כי טוב לו עמך. אבל האמת כתוב בפרשת משפטים, אהבתי את אדוני, זה גם כאילו, את אשתי ואת בניי. אז מה צריך לעשות? ולקחת את המרצע ונתת באוזנו בדלת, והיה לך אף למתחת הסכם. אז מה העניין? רש"י מסביר באריכות בפרשת משפטים מה העניין של החור באוזן שעושים לו. אבל בפשטות העניין זה היה נהוג כנראה, שעבד, עבד כנעני, זה לא הלכה, אבל זה היה נהוג בעולם כנראה, עבד היה לו איזה משהו כמו חור, לדעת שאתה לא בן אדם לעצמך, אתה שייך למישהו. ולכן זה עבד כנעני, יש דבר כזה, זה לא הלכה. אבל עבד עברי בוודאי שהוא לא שייך למישהו. אבל אם אתה רוצה להיות כמו גוי, כמו שייך באמת למישהו, אז נעשה לך חור באוזן. אם זה לא, בדרך כלל היה אומר, עזוב. אבל אם הוא מתעקש, אז בסדר. אחר הם נמצאים עבדים של כל מי שחלו מזה עבדים שפעם, נגיד היו סימן לו, כמו שאמרת, נגיד חור באוזן, או סימן פה, ככה הם נמצאים גם... וזהו, כן. כל אחד. אתה יודע, בצחות אני אומר תמיד, לאישה עושים גם כחור באוזן. כי את שייכת אליי. כן, הרי את מקודשת לי. תגיד את זה, תן לי להתקשר לאשתך. נראה פה בשם עליי. אז עכשיו ככה, מה? שאלה. כן. נניח, הוא קנה משהו סחורה ב-100,000, 200,000. אין לו לשלם. והוא עובד 6 שנים, הוא לא מצליח להחזיר את הכמות הזאת. זה לא קשור. הצליח, לא יצטרך אחרי 6 שנים, יוצא בזה. אם יש לו לשלם, יש לו, אם אין, לא אין מה לעשות. הוא עובד עכשיו, נכון, 6 שנים. לא קשור, פטור. אם יהיה לו לשלם, הוא צריך לשלם. אין לו לשלם, אז לא. לא, רבנו, לא הבנת את השאלה שלי. הבנתי. עכשיו הוא ישתחרר אחרי 6 שנים. כן, הבנתי. הוא ימשיך לשלם את החוב. אם יהיה לו לשלם. אם יהיה לו לשלם, אם לא, לא. אם לא, אין לי, פטור. טוב,
בקיצור, אז אוקיי, רש"י אומר עוד משהו, האמת היא, אם אנחנו מתבוננים, ברית מילה זה גם כאן אותו רעיון. כי אנחנו עבדים לקדוש ברוך הוא, יש משהו בגוף, סימן, אתה שייך למישהו. עבדיי הם ולא עבדים לעבדים. זה העניין של ברית מילה. באמת כתוב בחז"ל שטורנסרופוס הרשע, אתה לא יכול לאכול. בשעה אחת. אתה עדיין בשרי? אני גם בשרי, כי אכלתי את הלב. אתה רוצה? לא, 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 לא. לא. בשרי. לא אוכל כלום, בשרי. בשרי, כן. תיקח את זה איתך לבית, תאכל את זה בבית. אסור להוציא אוכל מחד האוכל. בקיצור, אז בעצם כמו שאנחנו מדברים ברית מילה, זה גם כאן אותו רעיון. והספר החינוך אומר, ברעיון זה הרעיון. רק למה דווקא שמה? כי זה הדבר החשוב, כי משם מביאים דורות ישרים מבורכים, משם זה, וגם כן, כתוב בספרים הקדושים, למה שמה? הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לך, שמה, זה הנקודה. איך אתה מתנהג בדברים בקדושת הברית. דווקא שמה, זה הסימן שאתה שלי. איך אתה מתנהג בקדושה. אז גם כתוב שזה מחליש כוח התאווה. שאל טורנסרופוס הרשע את רבי עקיבא. מה שאל אותו? אם הקדוש ברוך הוא רוצה ברית מילה, למה שהאדם לא נולד ככה מלכתחילה? אז באמת בספרים הקדושים כתוב שלפני חטא עץ הדת, האדם הראשון נולד ככה. זה הכל קשור לחטא של עץ הדת. אז זה אדם נברא ככה. כן, נברא ככה. לא, שם נולד מעול, יש כאלה נולד מעול. האדם הראשון נברא ככה. אז כתוב באמת שלפני חטא עץ הדת היה צריך להיות ככה. אבל האמת היא שזה בכלל לא שאלה, טורנסרופוס זה סתם מקשקש בראש. כי למה? הקדוש ברוך הוא בכוונה לא ברא את כולם ככה, הוא רוצה את הסימן. אם כולם יהיו ככה, מה הסימן בין יהודים לגויים? כל הסימן שאנחנו עם הנבחר ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, זה העניין. רש"י בפרשת משפטים מצטט מחז"ל דברים אחרים למה צריך לעשות חור באוזן. רש"י אומר, אם הכוונה גנב, אומרים כנראה יש לך בעיה בשמיעה, אתה לא שמעת לא תגנוב, כנראה יש לך בעיה באוזן, לכן עושים לו חור באוזן. כך אומר רש"י. מה? רש"י מביא את זה מחז"ל? שם דווקא עוד ששמעה כן, רש"י מביא את זה. אבל לא מה שאתה אומר. לא, רש"י מתחיל לא תגנוב, אחרי זה אומר רש"י, ומה זה עם הגנב? מה אם מוכר עצמו מחמד דוחקו? על זה אומר מה שאתה אומר. אוזן ששמע על הר סיני, כי לי בני ישראל עבדים, עבדיי הם ולא עבדים לעבדים, ואתה אין לך ביטחון בהשם שיפרנס אותך, אתה הולך למכור את עצמך לעבד, אז גם כן כנראה יש לך בעיה באוזן, צריך לעשות את החור בשמיעה. אבל פה יש את השאלה של אני הקטן, שיש לי שאלה שמה. אם הבעיה אתה אומר שיש לו בעיה באוזן, הוא לא שומע טוב, לא תגנוב, לא שומע כי לי בני ישראל עבדים, אז למה עכשיו שיעשו את זה? ישר שגנב היה צריך לעשות את זה. או ישר שמחר עצמו מחמד דוחקו היה צריך לעשות את זה. למה אתה מחכה רק ל6 שנים, מתי הוא לא רוצה להשתחרר, עכשיו אתה מעניש אותו. אז אני הקטן עונה ככה, עם סיפור. למדתי בתלמוד תורה. היה לי חבר שהמורה המלמד רצה להעניש אותו משהו, הוא לא התנהג יפה, לא יודע, אמר, צא החוצה. רבע שעה תהיה בחוץ. אז אני זוכר סיפורים כאלה. סבבה לי. זהו. אז היו ילדים, אם הוציאו אותם החוצה, אז היה עונש. אחרי רבע שעה הוא נכנס, בוכה וזה. אבל היו, כמו שהוא אומר, סבבה. מה היה עושה? היה ילד אחד אצלנו, בינתיים הלך למכולת וקנה סוכריות. חוזר עם הסוכריות, כזה עם איזה מסטיק, נכנס ככה. אז הוא נתן לו עונש כמו שצריך. אומר, אני חשבתי שזה עונש, אם בשבילך זה פרס, אז אני אתן לך, עכשיו תקבל עונש כמו שצריך. אני אומר ככה, איזה בושה זה, מוכרים אותו לעבד. הוא אומר, זה טוב, זה כיף, יש לו פה איזה שיקצה, שפחה וילדים, מצא איזה שיקצה, זה פרס, עכשיו תקבל עונש. עכשיו חוזרים לעונש שהיה צריך באמת לקבל אז. בערך בסגנון הזה, גם בפרשת משפטים, אמרתי משהו אחר.
כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, תשמע עבודה. כן. משה רבנו זורם. אתה שולח מלאך להביא אותנו לארץ, יפה. אחרי זה פרשת כי תישא אחרי חטא העגל, שוב פעם הקדוש ברוך הוא אומר את זה, אני שולח לך מלאך, כי מלאכי ילך לפניך. משה רבנו מתחיל, לא! לא רוצה, אם הם פניך, אני לא רוצה מלאך, אם הם פניך הולכים, אל תעלינו מזה. מה היה? יש לנו היום אורח חשוב. תן לו מהפיצה. מי זה האורח? זה הבן שלנו. אני מכיר אותו. בטח מכיר, איך לא תכיר אותו? לא ראיתי אותך נשמה. תן לו, תכבד אותו, תכבד אותו. נכנס איתי, אתה לא ראית, נכנס איתי, תכבד אותו עם הפיצה, נו. מה אתה רוצה? פיצה, זיתים? פטריות, זיתים. אפשר כאילו בצדה, אני בקיצור, אז אתה שותה קולה? מה אתה שותה? כל המצווה. וואו. אז בקיצור, מה פתאום משה רבנו מתחיל לעשות בלגן, או אם אתה שולח מלאך לא צריך. אני רוצה ארץ ישראל איתך, לא עם איזה הרצל, עם איזה מישהו בן גוריון, אני רוצה איתך עם כוח הקדושה. מה קרה? אז למה? איפה היית בפרשת משפטים? רש"י באמת אומר, פרשת משפטים, למה מלאך? גלוי היה לפניו שעתידין לחטוא. אבל באופן רשמי זה לא היה קשור לחטא, זאת האמת. אבל באופן רשמי הקדוש ברוך הוא אומר, לא. אז הקדוש ברוך הוא לא אמר את זה בתור עונש, אז הוא מבין מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא מבין מה יותר טוב, כנראה שיותר טוב ככה שזה לא דרך הקדוש ברוך הוא ישירות, שזה דרך מלאך. אבל פה זה כבר בא בתור עונש, עונש אני לא צריך. שיש עונש צריך לבקש, צריך לבקש לבטל את העונש, זה כוח התפילה. אבל שמה זה לא היה בתור עונש. אני אחזור לעוד משהו פה. טוב. אנחנו נחזור אני הולך היום אני הולך רוורס. אני אעשו? נתון תיתן לו ולא ירע לבבך. יהודי מבקש צדקה, כי יהיה בך אביון מאחד אחיך ואחד שריך. חז"ל אומרים, המשפחה קודם. אחרי זה עניי עירך, קודם לעניי עיר אחרת. הקהילה שלך וזה. אבל יש פוסקים שאומרים שאם זה קשור, נגיד אתה באמריקה, אבל בא יהודי מארץ ישראל, שלגבי ארץ ישראל אין אתה, זה מחלוקת, אבל יש כאלה אומרים כך, כן. ולמה? כי כתוב פה בארצך, בארץ ישראל, אבל שזה באמריקה ומדובר על ארץ ישראל, רב מאיר בעל הנס, אז זה כבר סיפור. לא אתה... למה אומרים תמיד צדקה לרבי מאיר בעל הנס? מה זה רב מאיר בעל הנס? זה לא משהו ברור, אבל תקנו, רב מאיר בעל הנס זה דבר גדול שרואים ישועות. ובחוץ לארץ רצו שיתמכו בעניי ארץ ישראל, אז עשו כזה שהקופה של ארץ ישראל זה רב מאיר בעל הנס. אני קראתי השבוע, שמה? לא זה במשכן שלו. יש שתי תנאים, אחד אומר, אנחנו בנים, מתי אנחנו בנים? כשאנחנו הולכים בדרך השם, אם לא, אנחנו עבדים. רבי מאיר אומר שאנחנו גם אם נעשה... נכון, בין כך ובין כך נקראים בנים. אז אנחנו הולכים כאילו, זה צדקה, כי אנחנו בנים, גם אם אנחנו... סליחה. תיקח עוד, כן. אז לכן אומרים, נכון, כך אומרים, שרב מאיר אומר, בין כך ובין כך, גם אם אתם עושים רצונו של מקום, גם לא, בנים אתם עושים יותר. זה שאנחנו לא בסדר, לא בסדר. כן, נכון. אז עכשיו, אז מה אומר? לא תאמץ את לבבך. מה זה לא תאמץ את לבבך? וואו. האלוקים עשה את האדם ישר, נכון? אדם, מה הבעיה מה הבעיה? עם קשה עורף. עם קשה עורף. מה זה קשה עורף? רש"י אומר, מקשים ליבם להימנע מלהתקרב אליי. מה? בהרבות צדיקים כתוב שצדיק צריך להיות אז מגניב. נכון, צריך להשתמש בזה לדברים טובים. ברור, זה הישר. נכון, צודק. אז מה שאתה אומר זה נכון, חז"ל אומרים את זה, חז"ל אומרים שעם קשה עורף, מה שאתה אומר זה נכון, כתוב במדרש, זה המעלה של עם ישראל גם כן. עקשנות זה טוב, אבל בדברים טובים, לא שאתה מתעקש על שטויות. אז זאת אומרת, עקביות זה דבר גדול, והיה עקב תשמעו להיות עקבי. להתעקש, אבל מה? על דברים טובים, לא סתם זה. מה זה שמקשים ליבם להימנע מתקרב אליי? הקדוש ברוך הוא שולח לו רמזים, והוא ממשיך, הוא לא רוצה לקבל. זה מה שכתוב פה, לא תאמץ את לבבך. היהודי יש לו רגש לתת צדקה.
אבל הוא הולך, מאמץ את הלב. הרי יש לך רחמנות, למה אתה עובד נגד הרגשות? מישהו בא לרבי מרוז'ין, משהו מעניין ראיתי בזמן האחרון. מישהו בא לרבי מרוז'ין, חטאתי, נכשלתי בעבירות ודברים, מה אני אעשה? משהו מעניין ראיתי בזמן האחרון. הרבי מרוז'ין אמר לו, תגיד לי, שאתה חטאת, גם כן באת לשאול אותי איך לחטוא? ידעת איך לחטוא, אתה גם יודע איך לחזור בתשובה. זה מה שכתוב פה, לא תאמץ, הקדוש ברוך הוא נותן לך את הרגשות הטובות גם כן. ואתה אל תלך נגד הרגשות, נתתי לך רגשות, לא תאמץ את לבבך, ולא מה? אפשר לספר מעשה, כן, כן. עכשיו אתה מדבר על הלב. פגשתי לא מזמן חבורה של תגלית. לצערנו הרבה, התגלית הזאת היה משיחית. בוא. הם לא דיברו על יהדות, הם דיברו על הברית החדשה. השם ישמור ויציל. יימח שמו יימח שמו וזכרו. הם לא, דיברתי עם הילדים. שאלתי אותם במה הם מאמינים, הם מדברים איתי על שטויות, ניגורי לב. על מה לערער בלב? שיליתי אדוני אני נגיד תמיד, אני לא הבנתי למה, הסברתי להם את דרך התורה, אמרתי להם שאדוני בחר בנו. ולמזלנו חצי מהם קצת זה, כאילו... הצלחת להחזיר אותם בתשובה, כל הכבוד. לא להחזיר בתשובה, אבל להתרחק ממך שבוע כל הכבוד, כל הכבוד. וגם אם הוא לא הצליח באותו רגע, אי אפשר לדעת, נכון? זה יושב לו במוח באיזשהו מקום ובאיזשהו שלום זה עזבות. גם אם באותו רגע נראה לך כביכול, נכשלת, זה לא נכון, נכשל. אי אפשר לדעת. כשאנחנו אומרים 3 פעמים ביום בכל המינים כרגע יאבדו, זה הכוונה הנוצרים. בכל אויביך, שונאי ישראל, היום זה ערבים. בכל מקרה, ולא תקפוץ את ידך. רש"י אומר, לפעמים אדם כבר פותח את היד, רוצה לתת, היצר בא אומר, תסגור את היד בחזרה. עד הרגע האחרון, לכן צריך ישר מהר לתת את הצדקה. למה? כי עד הרגע האחרון אי אפשר לדעת. ישמר לך, פה כתוב, רש"י אומר בהלכות צדקה, אשר יחסר לו, אתה לא חייב להעשיר אותו, אבל חייב לתת לו מה שהוא צריך. רש"י אומר אשר יחסר לו, אפילו סוס לרכוב עליו. נגיד, יש פה עשיר, הוא היה רגיל לרכב יפה, אז הוא אומר, מה, אני צריך לתת לו רכב? צריך לתת לו לחם לאכול. לא. הוא היה רגיל עם רכב, והוא לא יכול בלי רכב, אתה חייב לתת לו רכב גם. ועבד לרוץ לפניו. פעם זה היה מקובל, העשיר, עבד רץ לפניו. גם את זה אתה צריך לתת לו. מה? זה רבי מלובביץ'. שמה? שנקרב את הגאולה בזכות העושר. בזכות, נכון. אז קצת, זה קשור או שלא? זה קשור, כן, בזכות הצדקה. אז מה כתוב פה? ישמר לך, פן יהיה דבר עם לבבך בלי יעל. הפעם היה דבר, יש בתורה משהו מעניין. אם אדם מלווה למישהו כסף, ובא פתאום שמיטה, פה כן מדובר, לפעמים שאומרים, למשל בעבדים שאומרים שנה שביעית, זה שנה שביעית ממתי שהוא נהיה עבד. אבל פה שאומרים שנה שביעית, הכוונה שמיטה. וההלכה אומרת שברגע שבא שמיטה, משמת, הוא לא צריך לשלם לו. הוא יכול להגיד, אני לא משלם לך. אז זה כתוב פה, מקץ 7 שנים. לאחורה, זה לא בתחילת השמיטה, זה השביעית משמת, זה בסוף 7 שנים. יש מחלוקת, אבל אחורה, סוף של השמיטה. הסוף של השמיטה זה משמת. מקץ 7 שנים תעשה שמיטה. לא להתחמק מה, לא אפשר לעשות את ה... אז פה מה עושים? אז בתורה כתוב, אדם לא ירצה להלוות למישהו כסף, אומר אנחנו כבר מתקדמים לקראת השמיטה, אחרי זה יגיד לו ישקני, הגיע השמיטה, אני לא חייב לשלם לך. אני יודע סיפור, היה הרב אורי זוהר, זכרונו לברכה, היה חייב חוב גדול שמאוד, בתור חילוני, היה חייב חוב גדול של כסף למישהו, והוא לא היה כתב, היה יכול להשתמט מזה. הבעיה שלו זה רק היה הלכתית. כי ככה לא היה לו את הכוח להוציא, היה יכול להשתמט מזה ולא יגיד לו כלום. אבל הלכתית, הוא לא רוצה להיות גנב. והיה לו קשה לשלם את זה, מחפש יותר, כי זה היה הרבה כסף. הלך לרבי ינקל בלוי, זכרונו לברכה, הרב גדול בירושלים, והוא לקח אותו לרב פישר. יש יותר. הרב פישר ישר קלט עניינים. היה לפני כמה זמן להביא את זה, לפני 20 שנה. עשית פרוסבול? לא, פטור.
אתה לא חייב. כי הוא לא ירצה להלוות לו, כי עוד מעט מתקרב שמיטה, ואז השביעית משמטת. כן, אבל אז לא היה. רק אז הלל הזקן, מה עשה הלל הזקן? ראה שאנשים לא רוצים יותר להלוות כסף, אז הוא תיקן פרוסבול, שזה כמו הבדין מלווה את זה. הבדין מלווה את זה, שם אין את ההלכה של השביעית משמטת, כי זה רק בפרטים. אז למעשה אפשר, מישהו שאל אותי שאלה, אם ככה, מה התורה אומרת? מה התורה אומרת? הוא לא ירצה להלוות, כי עוד מעט שמיטה הוא לא ישלם לי, יעשה פרוסבול. התורה לא רצתה שיעשו פרוסבול. התורה כן רצתה שיהיה מצב שלא משלמים ולא קרה שום דבר, אין לו לשלם, אז לא. אבל הלל הזקן ראה עם הזמן שזה המצב, אנשים הפסיקו להלוות כסף, אמר, אין ברירה, ירידת הדורות, אין מה לעשות, ואנחנו חייבים לעשות את זה. לא ירידת הדורות, כי אז היום השמיטה לא מהתורה. אומנם בארץ ישראל לא מהתורה. לא, שמיטת כספים אני לא בטוח. כל השמיטה. שמיטת קרקע זה משהו אחר, שמיטת כספים יכול להיות שזה אפילו בחול. שמיטת כספים לחור הזה גם בחול. לא, אתה מדבר על העת המחירה של הרב קוק. זה כן, מכיוון שזה מדרבנן, לפי רוב הפוסקים, זה שמיטת קרקע. ברגע שיהיה בית המקדש ותהיה לנו, אז השמיטה תהיה... אז זה שמיטת קרקע. ולא הפרסום תעשה... כן, אבל שמיטת כספים זה לא קשור לזה. שמיטת כספים זה לא קשור. בכל מקרה, מה אומר? נתון תיתן לו. מה זה נתון תיתן לו? מה אתה מפחד שזה מהלוואה יתהפך לנתינה? אז עוד יותר טוב, נתת צדקה. נתת צדקה. נתון תיתן לו ולא ירע לבבך ותתך לו. אדרבה, כי בגלל הדבר הזה שהוא לא שילם לך וזה נהיה צדקה, דווקא בגלל זה יברך השם אלוקיך. ומה ביקש נתינת צדקה לגוי? מה? צריך לתת צדקה לגוי? משהו כזה. לא צריך, מפני דרכי שלום נותנים. מפני דרכי שלום נותנים. אם הוא עובד עבודה זרה, אסור לתת לו. בנוצרים יכול להיות שהם עובדי עבודה זרה. עובד עבודה זרה יש לו תחנם, אסור לתת לו צדקה. אבל גם לפעמים מפני דרכי שלום נותנים. אבל בעיקרון יש עניין שלא תחנם לעובדי עבודה זרה. ומה עם אלה שמאמינים רק בשבע מצוות נאות? אז אפשר לתת לו צדקה. לא, כי יש בחו"ל, זה בעייתי, יש כאלה שאתה יש לו... שהם בכיוון נכון, אבל אז צריכים משהו לאחור. חלק גדול מהנוצרים הם עובדי עבודה זרה, וחלק גדול לא, וחלק לא. בכל מקרה, מה שכתוב... אומרים שיש כתות שלא מאמינים בישו בתור אלוקות, אני לא יודע. לא, הם מאמינים... כולם מאמינים שהוא... זה הבעיה שלהם, הם הולכים לכנסייה, מאמינים שהפסל עצמו הוא... אז זה עבודה זרה. זה עבודה זרה, ואם אתה מביא להם תרומה... נכון. היום זה כתוב, זה מנהג אבותיהם בידיהם, זה מה שאומרים, זה כבר לא מאמינים באמת. טוב, אז אנחנו ממשיכים פה, מדובר פה על מקץ, אומר הדברי חיים הרב מצאנז אומר ככה, מה זה נתון תיתן כפל לשון ולא ירע לבבך? אומר, ידוע, הרמב"ם אומר, שכתוב בחז"ל, אל יאמר אדם אי אפשי בבשר חזיר, אני לא אוהב חזיר. אלא יאמר אפשי, כן, אני כן אוהב חזיר. אלא מה אעשה ואבי שבשמיים גזר עליי. לא אוכל חזיר לא מכיוון שאני לא אוהב, כי השם אמר לא לאכול חזיר. אומר הרמב"ם, זה רק בדברים חוקים, כמו חזיר, שעטנז, זה באמת אני לא עושה אני עושה בשביל הקדוש ברוך הוא. אבל אדם יגיד, אני לא גונב, אני הייתי גונב, פשוט הקדוש ברוך הוא אמר לא לגנוב. אומר, זה לא נכון. אתה צריך להבין כן עם השכל שזה לא פייר לגנוב, לא פייר לרצוח וכל הדברים. זה מוסרי כבר. כי זה מוסרי. מצוות שכליות כן צריך לעשות עם השכל. אבל לגנוב היום זה כבר בעייתי. דבר ראשון, אנשים כאילו רוצים דבר, הם רוצים כמה שלקבל יותר וכאילו לתת פחות. אוקיי. ואז הם נמצאים באיזשהו דילמה. למשל עכשיו הבעיה עם החלב. כולנו יודעים שמעלים את החלב סתם. אוקיי. האם זה נחשב גניבה? זה נקרא נחשב שוד. זה, אתה מבין, זה צריך כל דבר. לא, השאלה זה לא למשל... גניבה, אתה רוצה תקנה, אתה לא רוצה אל תקנה. נכון. זה לא גניבה. זה לא יפה, זה לא יפה, אבל זה לא גניבה. זה לא פייר, אבל זה לא אתה גניבה. רוצה להתעשר, מה זה קשור? לא, זה לא יפה. זה לא יפה, זה לא יפה, אבל זה לא גניבה. תקנה, לא תקנה, לא תקנה. כתוב שנחרב בית המקדש על שהעמידו דבריהם על דין תורה. הוא אומר מותר.
יש דברים, גם כשזה מותר, אתה צריך להבין שזה לא יפה לעשות כך. לא, אז השאלה אם מותר למשל לאדם פשוט לעשות את אותו דבר, למשל לעלות בהדרגת דרגים. לא, יש הלכות הונאה, זה לא כל דבר. יש בזה הרבה הלכות מה שמותר, מה שעשו, זה לא פשוט. בכל מקרה, אומר הרמב"ם, במצוות צריך להיות, כן צריך לעשות עם השכל. רק אומרים הספרים, תוסיף בזה גם כן לשם ייחוד קודשא בריך שכינתא. אבל כן להבין בשכל שזה לא פייר לגנוב, וכן על זה הדרך בשאר דברים. אז גם הדברי חיים מסכים לזה, ולמשל בצדקה. יש מושג שאדם נותן צדקה כי זה מצווה, אבל לא שהוא מרחם באמת. אז יש אומרים, זה טוב, יותר טוב, עושה בשביל המצווה, אבל זה לא בדיוק. כי חז"ל אומרים, הדבק במידותיו, מה הוא רחום, אף אתה רחום, כן צריך לרחם. אז בא דברי חיים הרב מצאנז ומיישר הדורים. אומר תיתן פעמיים, נתון תיתן אפילו הפעם הראשון באמת בשביל רחמנות זה בסדר. אחרי זה כבר נתת בשביל רחמנות, עכשיו תיתן עוד הפעם בשביל הקדוש ברוך. עכשיו, אז אני אחזור, עכשיו כתוב פה מקצי 3 שנים, פה כתוב מקצי 7 שנים, דיברנו על השביעית שמשמטת, בסוף השמיטה. זה לא בתחילת השמיטה, בסוף השמיטה. לפני זה יש משהו אחר, מקצי 3 שנים. וזה מופיע בעריכות בפרשת כי תבוא, אבל פה כתוב גם כן. זה מצוות הביור. מה זה מצוות הביור? שהאדם צריך בשנה הראשונה של שמיטה, מה הוא נותן? תרומה צריך לתת תמיד לכהן. ומעשר, אז בשנה ראשונה ושנייה של שמיטה, מה צריך לתת? מעשר שני, זה בשבילו. פשוט צריך להעלות את זה לעיר עתיקה, בירושלים ולאכול את זה. שנה שלישית, במקום מעשר שני שהוא אוכל את זה בירושלים, נותן מעשר עני. עכשיו... זה אבדה כאילו. כן. ראשונה, שנייה, מעשר, ג' נכון. עני, ד' מעשר, ושישית עוד פעם. נכון. וככה זה אחרי זה עוד פעם. שלישית, כמו שאמר רב אליהו, שחמישית ושישית עוד פעם מעשר שני, ושביעית השמיטה עוד פעם. רביעי וחמישי. ראשון שאבדה. כן, רביעי חמישי. א' ב' מעשר ג'. כן, שמיטה זה משהו אחר. רביעי וחמישי זה עוד הפעם זה, ושישית עוד הפעם. כן. אז עכשיו, אבל מה אם הוא השאיר בבית? קשה לו, הוא גר בחיפה. לא היה רכבים פעם. לעלות לירושלים זה לא קל. אפילו שבעצם הוא צריך, ללוויים הוא יכול לתת ישר, לכהנים, תרומות ומסורות, אבל בשבילו לעלות לירושלים זה קשה. אני לא יודע למה זה קשה, כי הוא צריך גם ככה לעלות לרגל. אבל יש כאלה שפטורים מלעלות לרגל, קודם כל נשים, וכל כאלה שפטורים. בשורה התחתונה נשאר, לא הסתדר. אבל גם אישה חייבת, בפסח היא כן חייבת. כי קורבן פסח זה גם נשים. לא משנה. עובדה, שורה התחתונה, בתוצאות נשאר. אז התורה אומרת, צריך לקבוע את זה, כתוב בשנה השלישית, אבל זה בשנה הרביעית. לקבוע את זה בשנה השלישית לשנה הרביעית, שבשנה הרביעית לקראת פסח, הוא חייב להעלות את הכל לירושלים, ואז לבאר את הכל, מה שהוא צריך לאכול, מה שצריך לתת הוא נותן, ואחרי זה יש מצוות וידוי עם מסורות. אומר, ביארתי הקודש מן הבית, ומבקש השקיפה ממעון קודשך, והכל. אוקיי, אז אנחנו חוזרים פה למשהו, מה שכתוב לפני זה פה. מקצי 3 שנים, כן, תלמד להיראה. באמת כתוב פה, מה שהזכיר אלכסנדר, אם יש מותר לתת לגוי, שצריך לתת לגוי, זה באמת כתוב פה על נבלה, לא תאכלו כל נבלה, כן? זה בלי שחיטה, זה נבלה, כן? יש פה נבלה, בהמה מתה לבד, לא שחטו את זה. זה נבלה, אסור לאכול את זה. אז צריך לתת את זה לגוי? אז מה כתוב פה בתורה? לגר אשר בשעריך, זה לא הכוונה גר צדק, גר תושב, שמקיים 7 מצוות. לגר אשר בשעריך תתננה וחלה, או מחור לנוכרי. אז חז"ל אומרים שגם תתננה, גם אפשר לנוכרי, וגם מחור אפשר לגר. לנו החכמים אומרים בפשוט, תיפטר מהסחורה הרעה שלך, כן, אבל מה תיתן עם זה? אז בתורה כתוב, לגר תושב שאין עליו שלא תחנה, מותר לתת לו, כי הוא לא עובד עבודה זרה, אתה יכול לתת לו. אבל לנוכרי, לגוי שכן עובד עבודה זרה, הרי אסור לתת לו, אז תמכור לו או מחור לנוכרי.
אבל חז"ל אומרים שבעיקרון זה ככה, אבל למעשה, אם אני רוצה לגר תושב למכור, מותר לי למכור לו. בעיקרון התורה כותבת את זה ככה, כי לגר תושב מותר לתת, ולגוי עובד עבודה זרה אסור לתת. אבל אם אני רוצה לגר תושב למכור, אז אני יכול למכור לו, אני לא חייב לתת לו בחינם. לא תבשל גדי בחלב אמו. לא תבשל גדי בחלב אמו. אבל זה טעים, למה? זה טעים, נכון? נו, זה מה שדיברנו עכשיו. היה לי קשה לתפוס את טעים, אבל זה מה שדיברנו עכשיו. שכן לא יגיד לא טעים, שכן יגיד טעים, ומה אעשה? אני יהודי. אז מה כתוב פה? לא תבשל גדי בחלב אמו. כתוב 3 פעמים בתורה לא תבשל גדי בחלב אמו. למה? אז יש כל מיני דרשות בחז"ל, אבל אחת הדרשות באמת רק בהמה. עוף מדאורייתא מותר. עוף מדאורייתא מותר. מדרבנן אסור גם עוף. בתורה מדאורייתא כתוב רק בשר בהמה מבושל עם חלב. לא צריך לחכות 6 שעות, ולא רק לא צריך לחכות 6 שעות. מותר לך לאכול ביחד בשר בהמה עם חלב, אם זה לא בישלו את זה ביחד. מאיפה לומדים? אבל חז"ל אסרו, כן. חז"ל אסרו ומחכים 6 שעות, או שעה, 6 שעות, 3 שעות, 5 שעות, כל מיני שיטות. אז מה שאתה אומר, על פי דרך ארץ, תראה את עצמך בציבור, אוכל דברים שאולי הם בסדר על פי תורה, אבל לא על פי המדרש. לא, מדרבנן זה מחייב אותנו כמו מה שכתוב בתורה. בשבילנו מדרבנן זה כמו מן התורה. כן, נכון. אבל עכשיו, מה שאני מנסה להגיד, במשפט הקודם שלך, אתה כאילו אמרת, עדיף אם אתה רוצה לאכול את זה בשקט, במקום מוסתר. כן, אבל זה לא קשור, למעשה זה אסור הכל. נכון, לעשות... מתי אתה יכול להשתמש בטריק הזה? יש בי כוח נפש, בן אדם חייב לאכול, אז הוא אומר, תאכל את האור ולא עדיף מה שזה. להוריד מהרמה. אבל זה אסור. אסור. הרבנים אמרו, מאיפה לומדים? לומדים כתוב 3 פעמים לא תבשל גדי. אומרים חז"ל, 1 לבישול, בישול זה עבירה כשלעצמו. לא רק, אסור לבשל. אחרי זה לאכול, זה עוד הפעם עבירה. אחרי זה ליהנות מזה, כאילו למכור את זה, זה גם כן. אז לכן כתוב 3 פעמים, 1 לאיסור בישול, 1 לאיסור אכילה, 1 לאיסור הנאה. אז אומרים חז"ל, היה צריך לכתוב, פעם 1 לא תבשל, פעם 1 לא תאכל, פעם 1 לא תהנה. למה כל 3 פעמים משתמש בלשון בישול? להגיד לך שהכל אסור מדאורייתא רק דרך בישול. אם זה לא היה דרך בישול, מדאורייתא, אבל מדרבנן אסור. רבנן עשו את הגדר, ובשבילנו מדרבנן זה כמו דאורייתא. היה סיפור, אחד בחור שלמד בישיבת מיר בירושלים, וסך הכל, אחרי המנה בשרית שהיה אוכל, היה לו אוכל שוקולד חלבי. כן, זה ודאי שזה רק מדרבנן. המינימום צריך לחכות שעה, זה הרמה, שעה. מי שמנו מחכה שעה, עובר עבירה לכל הדעות. מה? כן, הרמה אומר שעה, אבל אז הוא הגיע לרב חיים קניאבסקי. מכיר את הסיפור? אני אמרתי, אולי בן אדם, יש אנשים שלא שומעים כשרות, ואני אומר, דרך ארץ, קדמה לטובה. הוא עומד בישיבה, אתה יודע מה, הוא עומד בישיבה אומר. בישיבה עושים דברים יותר גרועים מלאכול. טוב, בקיצור, לא משנה, אז הוא בא לרב חיים קניאבסקי, רב חיים קניאבסקי אומר לו, אתה יש לך צורה של בהמה. לא. רב חיים קניאבסקי אמר לו, בשר בחלב, הוא היה מדבר בקיצור, בשר בחלב. אז הוא התחיל לבכות, נכון, אני נכשל בזה, אני אוכל שוקולד חלבי אחרי הבשר. אבל מאיפה הרב יודע את זה? יש לך רוח הקודש? אז הוא אמר ברובן ותנותו ככה, לא רוח הקודש, כתוב בזוהר, מי שלא מקפיד על בשר בחלב מקבל צורה של גדי. ראיתי עליך שיש לך צורה של גדי. משהו נורא. וזה רק מדרבנן, זה סופר מדרבנן. זה לא אכל, רק פשוט לא חיכה שעה, לא חיכה 6 שעות, שעה. אני יודע סיפור מהאב שלי, זכרונו לברכה, סיפור באיזה כפר, איזה מושב שהיה, סיפור של ילד ששכב עם בהמה, שם ישמור, ילד מפגר, אף אחד לא ידע מזה. אני יודע מי זה היה. אני יודע מה הסיפור, אני יודע בדיוק. ואף אחד לא ידע מזה. הוא הלך עם אבא שלו, לרב שלי, זכרונו לברכה,
והרב אמר, הוא נראה כמו בהמה. ולא הבינו, אחרי זה בדקו ומצאו את הסיפור הזה שהם ישמעו. לא חזר בתשובה, הכל בסדר, אבל זה סיפור. יש לנו עוד רבע שעה. נגיד עוד כמה דברים פה. כתוב פה משהו מעניין, מה ששמתי לב, משהו מעניין מאוד. בהתחלה כתוב בפרשת ראה, בנים אתם על השם אלוקיכם לא תתגודדו. מה זה לא תתגודדו? אז אסור, האמורים, אלה היו עושים שהיה מת להם איזה מישהו בר מינן השם ישמו, מתחילים לשרוט את הבשר. עד היום יש אנשים כאלה שלא הולך לו טוב, מתחיל לעשות שריטות בגוף. מכיר את זה? אני מכיר את זה הרבה. איפה הגיע, לא הולך לך להחמיר את המצב עוד יותר. כן, מאבד שליטה. מאבד שליטה, מי שלא חי עם אמונה, אין לו איך להתמודד. אני ישבתי פעם במטוס, בא אליי איזה אישה מבוגרת קיבוצניקית. היא אומרת לי, אני מקנאת בכם. למה? כי אין לי אמונה, לא חינכו אותי עם אמונה, ומאוד קשה לחיות בלי אמונה. קשה להתמודד, כל אחד עובר דברים. מי שיש לו אמונה, אז אני אומר לה, אז תאמיני. היא אומרת, אני לא יכולה להאמין בכוח, לא חינכו אותי ככה. אבל אני מקנאת בכם. אז מי שאין לו אמונה באמת כמו שצריך, הוא פשוט מאבד שליטה. מתחיל לעשות שריטות וכל מיני שטויות. רגע, בפרשת זה רשום על הר גריזים. כן, כן. היום יש שם את השומרונים, נכון? הם מאמינים בהר גריזים. זה השאלה, מה הקשר בין הפרשה לשומרונים האלה? כן, הם האמינו בהר גריזים. סיפור, היסטוריה. בכל מקרה, אז ולא עוד משהו, מה שהיו עושים שהיה מת להם איזה מישהו בר מינן, מתחילים לתלוש בשערות. עד היום יש כזה דבר, תולש בשערות. יש כזה דבר. אז פה כתוב, אתם, בנים אתם לשם אלוקיכם, אני לא מצפה ממכם לעשות דברים כאלה. אתם צריכים לדעת שאם אני עושה משהו זה לטובה, אתם צריכים להאמין, לא תתגודדו ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. כי עם קדוש אתה לשם אלוקיך, בך בחר השם להיות עולם סגולה, אתה לא יכול לעשות מה שהגוי עושה. לקחת אותך לעם סגולה מכל העמים אשר פני אדמה. ורש"י אומר עוד משהו, כי אתם בני מלכים צריכים להיראות יפה, לא עם שריטות ודברים. אפשר להוסיף גם לא עם שריטות בראש. עם שריטות בראש גם לא. אבל יש ברסלב היום. יש כל מיני אנשים. כן, צריך כל מיני אנשים. בכל מקרה, לא תתגודדו כלפי שאתם ואתם ראויים להיות נעים ולא גדודדים ומקורחים. אתם צריכים לראות יפה. אבל האמת היא שהאיסור רק אם זה למת. מצד היופי, אז באמת אם זה לא למת, אז זה גם ברעיון, אז הוא גם יעבור איסור. אבל עליו ממש זה רק אם הוא עושה את זה למת. כי פה זה לא רק עניין של יופי, זה עניין של מאבד שליטה. למה אין לך אמונה? כן צריך לבכות לו עלינו. כי אם אדם לא בוכה בכלל, שנפטר לו מישהו קרוב וזה, זה אומר שהוא אכזר. כן צריך, אבל חז"ל אומרים 3 ימים, 7 ימים, 3 ימים לבכי, 7 ימים להספד, אחרי זה יש מה שעושים עד 30, עד שנה, אבל צריך, אבל מעבר לזה, מספיק, שלא נדע מצרות. כי הקדוש ברוך הוא אומר, מי שממשיך לבכות לזה, הוא אומר, אתה מרחם יותר ממני? אני מרחם יותר ממך. ואז הוא ממשיך על עצמו צרות. בכל מקרה, בנים אתם כעם קדוש אתה, ולא צריכים זה. אז כתוב, אדם כן צריך לקבל ייסורים מאהבה. אומרים על איזה מישהו, איזה צדיק שעבר הרבה ייסורים, שאלו את הרב מרוז'ין, למה הוא מקבל עוד מכות ועוד מכות? הוא כזה צדיק, מקבל הכל מאהבה. אמר הרב מרוז'ין, כן, אבל הוא כזה תרגע שזה לא ייסורים אצלו. זה כן צריך להיות ייסורים, רק לקבל מאהבה. כמו שהאבא ייתן, פעם שהאבא היה נותן סתירה לבן, כן, היה מקובל. האבא נותן סתירה לבן, והבן יתחיל לרקוד, וואו, הוא ייתן לו עוד סתירה. מה, אתה צוחק פה? הוא מקבל מאהבה זה משהו אחר, אבל זה צריך להיות ייסורים, זה לא שזה לא ייסורים. אבל זה צקפנות, לא צקפנות. למה? מה אתה מתכוון? מה התכוונת? להתרחק מאלימות פיזית על עצמך. לא, הבאתי דוגמה, אבל... את דוגמה שצריך ייסורים, צריך שיהיה, לקבל ייסורים מאהבה. אומרים בעניין הדבר הזה, אומרים על הרב רב זושה. הרב רב זושה הגיע, האחים הקדושים, הרב רב שמלכה, יש לנו עוד כמה דקות? עוד 10 דקות.
האחים הקדושים, הרב שמלקי מניקלישבורג והבעל הפלאה, תלמידי המגיד במזריץ' שהגיעו למגיד במזריץ', שאלו אותו, כתוב לו עלינו, כשם שהאדם צריך לברך על הטובה, צריך לברך על הרע. אומר, אז הם למדו את זה כשם באותו שמחה. אומר, איך אפשר באותו שמחה? אמר להם, תיכנסו לבית הכנסת, יש יהודי זושה, תשאלו אותו. הוא אומר, אני קשה לי קושי אחרת, מה זה רע? אני לא הבנתי בכלל מה זה רע. מה זה רע? יש סיפור מעניין, סיפור מאוד מעניין, אני אסיים בדבר הזה, זה יהיה לכם מעניין. הסיפור כזה דומה, מספרים על הבית אפרים, אחד הגדולי הפוסקים שהיה לו כסף גם. הוא היה לו תורה גדולה במקום אחד, היה גאון גדול של ספרים, והיה איש עסקים, היה לו בכסף. העולם מספר את זה עליו, החזון איש לא היה מוכן לקבל את הסיפור. אומר זה, הסיפור הולך שפעם הוא שלח איזו ספינה עם סחורה, והספינה נטבעה. ועכשיו קשה לבוא לבשר לרב, היה לו תלמידים, על הישיבה, קשה לבשר לו שהלך, זה היה מלא כסף. אז אחד התלמידים משחק אותה, מסתובב בבית הכנסת, ככה כמו דואג משהו. הרב שואל אותו, מה אתה דואג? הוא אומר, לא, אני למדתי את הגמרא כשם שחייב לברך על הטובה. מה זה כשם? אותו דבר? אותו דבר, זה טובה וזה רע. והוא מתחיל להסביר לו שאין רע בכלל, והוא מסביר לו חצי שעה, הוא ממשיך להסתובב. מה עוד? כן, אבל ממש אותו דבר זה, הבנתי. הוא מסביר לו עוד חצי שעה. אחרי שהוא ראה שהרב חזק, אמר לו, אז אם הרב כל כך מבין, אז אני אספר לך, הספינה נטבעה. אומרים, הבית אפרים מתעלף על המקום. אז אומרים שלתת ההרצאה זה בסדר, אבל שבא על תכלס, החזני שמע, אני לא מקבל את זה, זה ליצנות על הצדיק, בית אפרים היה מגדולי הדור, זה לא יכול להיות. אבל, החזני שלא היה... גם יכול להיות באותו רגע קיבל את השורוק, ואז אחרי 10 שניות קם ונגמר. כן, בכל מקרה, ככה הסיפור. אבל אני ראיתי סיפור אחר, מה שהחזני שלא ידע. שזה יכול להיות כן אמת. היה בערך אותו סיפור עם רבי יוחנן בגמרא. רבי יוחנן, לא זוכר מה היה בגמרא, צריך לבדוק את זה. רבי יוחנן שאל איזה קושיה, ואמר, מי שיתרץ לי את זה, אני אהיה כמו עבד שלו, אני יוליך אחריו כלב לבית מרחץ. אני כמו עבד, אני אקח את הנעליים בשבילו לבית מרחץ, וזה, אני אשמש אותו. ובא הרב אשל מקרקה, זה הרבה לפני הבית אפרים, הוא היה לפני 400 שנה. והוא לחורה תירץ איזה תירוץ על הקושיה של רבי יוחנן. אנחנו יודעים, אין כזה דבר, גם אם אתה גדול, אם התנא לא מבין, אתה לא מבין יותר מהתנא. אמר רב חיים מבריסק, לפעמים רב עקיבא איגר נשאר בצריך עיון. מי שמתרץ צריך עיון, הוא לא הבין את הקושיה. אז קושיה של חז"ל אי אפשר לתרץ. גם רבי של מקרקה שהיה גאון הגאונים, אבל הוא לא מבין רבי יוחנן. רבי יוחנן, תנא, המורה. בקיצור, אבל הוא פעם יצא לו שהוא הצליח לתרץ, אבל אוקיי, תירצת זה דבר אחד. אבל הוא כזה אמר, רבי יוחנן חייב עכשיו לרדת, להוליך אחריי כאלי לבית מרחץ. וזה כבר היה חוצפה. עם זה שאתה גאון הגאונים, אבל רבי יוחנן? רבי יוחנן הגיע אליו בחלום, זה סיפור אמיתי, החזון איש לא הכיר את הסיפור. אז הוא אומר, הוא הגיע אליו בחלום ואומר, התירוץ שלך, תירוץ? הוא הוכיח לו שאתה לא הבנת מה שאני מדבר בכלל, איזה תירוץ זה? ואומר, בסדר, ועל זה שהתחצפת, נגזר עליך. או שלא תוציא את שנתך, או שכל החידושים שלך ילכו לאיבוד. יש ספר מרבי של מקרקה, ספר חנוכת התורה, חידושים מאוד יפים, פנטסטיים. וזה קצת שנשאר, ידוע שהיה מלא חידושים שלו, והלך לטמיון. ואז מה הוא בחר? להוציא, לא, למה, כן, החידושים ילכו לטמיון, למה? פיקוח נפש דוחה הכל. החיים, זה דבר ראשון. אבל עכשיו הוא ידע שהחידושים ילכו לטמיון, אבל הוא אמר, אני אשלח להדפיס את זה בארץ, לפני 400 שנה, אולי בזכות של ארץ ישראל אני אמתיק את הגזירה, אמתיק את הדין. אבל אין חוכמה בין תבונה נגד השם, והספינה נטבעה, פה הסיפור. ופה מתחיל כל הסיפור, וכל הסיפור, זה ממש הסיפור הזה. ואז הרב הזקן מסרדיגורה שאלו אותו, מספרים את זה על הרב רבשל, אבל איך זה באמת? הוא שהוא יודע להסביר והוא עצמו לא בדרגה הזו. אז הוא אמר שכתוב בגמרא,
מה צריך לקבל, מה זה איסורים מאהבה? כל שאין בין ביטול תורה וביטול תפילה. יש דעה שגם יש ביטול תורה וביטול תפילה, אבל יש דעה שזה רק מתי שאין בין ביטול תורה או ביטול תפילה. הוא אומר, אין לך ביטול תורה גדול מזה שהחידושים של רבי שלו הלך לאיבוד. היה מוכן לקבל איסורים מאהבה, אבל לא זה. עוד 5 דקות יש לנו. אז פה שמתי לב משהו מעניין. פה כתוב, בנים אתם לשם אלוקיכם, לא תתגודדו ולא תשימו כורך, כי עם קדוש אתה לשם אלוקיך. אתה לא יכול להתנהג כמו גוי, אתה משהו אחר. ובך בחר השם. עכשיו תלכו אחורה, הרי הנה מוכן ומזומן לקיים מצוות עשה, נכנס הראש ישיבה שלנו. אז מה כתוב? אני בדקתי במדרש, לא ראיתי את זה, אני צריך לבדוק את זה. תבדוק את זה באוצר החוכמה איפה זה כתוב. זה לא בא לטורים, במדרש גם לא מצאתי את זה. תבדוק איפה זה. לא, מעניין אותי איפה זה. אני כבר עשיתי טלפונים היום ל-20 אנשים. תבדוק את זה בגוגל איפה זה. שיש איזה, לא יודע איפה זה המקור, שאם לא העגל, אז היו מחלקים את החגים לחגים. תמוז היה ראש השנה, ואב, כן, לחודשים. אב יום כיפור, ואלול סוכות, וזה, יש ספרים שאומרים שזה מסתדר בצאת השנה, זה אלול, ושמיני עצרת זה בתשרי. כמו אצל האתיופים? היו מחלקים, ככה זה, הכל נכנס בחודש תשרי. לא, כי במסורת האתיופים הם קוראים ספרים, כמו ספר היובלים, שזה לא קשור בכלל לשלוח של... אבל אצלם זה מתוך בורות, אבל לא יודע איפה, אבל אני לא יודע איפה המקור. לא יודע איפה המקור. היה איזשהו מקרה, הוא בא, ספרים שצריכים... בכל מקרה לא משנה. אז כתוב בפרשת, תשימי לב רבי ירוחם, בסוף פרשת ואת חנן גם כתוב כי עם קדוש אתה לשם אלוקיך, ובך בחר השם, לא ובך בחר השם, בך בחר השם. פה בפרשת ראי כתוב גם קדוש אתה ובך בחר השם, ו' המוסיף. למה פה כתוב ו' בפרשת ואת חנן לא כתוב ו'? אני חשבתי ככה, תסתכלו, רש"י באמת עומד על זה בפרשת ואת חנן, לא פה, על ובך בחר השם. מה רש"י אומר? קדושת עצמך מאבותיך ועוד, כי זה ו' המוסיף, ועוד ובך בחר השם. אז למה בפרשת ואת חנן באמת רש"י לא מפרש ככה, כאם ו'? אז למה שם זה דבר אחד ופה זה שני דברים? אמרתי דבר פשוט. פה מדובר באמת, מי שלומד פרקי אבות, קדושת עם ישראל לא מתחיל במתן תורה. כבר בברית בין הבתרים, בנים אתם לשם אלוקיכם, קדושת מאברהם אבינו, מתחיל. אז לגבי הדבר הזה, מה שמדובר פה, לא לאבד שליטה, לקבל איסורים מאהבה, לא תתגודדו, לא תשימו כרכה, בנים אתם, זה גם לפני מתן תורה, מאברהם אבינו מצפים מאיתנו להתנהג ככה, כי אנחנו עם קדוש גם לפני מתן תורה. ועוד הוא בך בחר השם, עוד בכלל אחרי מתן תורה, בוודאי שמצפים ממך משהו אחר, שלא תתנהג כמו גוי שמאבד שליטה. מה שאין כן בבית חנן, מה מדובר שם? לא להתחתן עם גויים ולשבור את העבודה זרה שלהם, זה לא יכולנו לעשות לפני מתן תורה. מה זה לא להתחתן איתם? זה לא היה שייך דבר כזה. ועוד ללכת לשבור את הכנסיות שלהם והכל, זה באמת מתחיל רק ממתן תורה. יש עוד 2 דקות? טוב, אז עוד משהו קטן, מה שכתוב פה, אני חשבתי אולי משהו ככה, בנים אתם לשם אלוקיכם, לא תתגודדו. חז"ל אומרים לא תתגודדו, לא תעשו אגודות. כל עם ישראל יתנהג אותו דבר, לא אגודות. אבל הכוונה להתנהג באחדות. אז זה מאוד מסתדר. בנים אתם, כמו שהזכיר רב אליהו מרבי מאיר, בין כך ובין כך נקראים בנים, גם אם אתם לא מתנהגים כמו שצריך, אבל לפחות אתם באחדות. לא תתגודדו, לא עושים אגודות, אז באמת כמו רבי מאיר, בין כך ובין כך נקראים בנים. כמו שכתוב שם, מה כתוב שם? שמה כתוב? ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי העם. אם אנחנו באחדות, אז השם זה. ואני אסיים עם זה, הרב לוי אומר בשם איזה כומר אמר את זה. שאמר יחד ראשי תיבות יש חילוקי דעות. ועדיין זה יחד. אבל זה כמובן הכל במסגרת של שבטי ישראל, לא במסגרת של זה.
השם יעזור שנהיה באחדות, וככה נזכה, איש ראשי תיבות אלול, אני לדודי ודודי לי בן אדם למקום, איש לראה מתנות אביוני בן אדם לחברו, וככה נזכה לכתיבה וחתימה טובה וכל הישועות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, על המחיה ועל הכלכלה ועל תנומת השדה ועל ארץ חמד הטובה הרחבה שרצית ונחלת על אבותינו לאכול מפריה ולשבוע מטובה. רחם נא אדוני אלוהינו על ישראל עמך ועל ירושלים יאריך ותהי נשמת כבודך ומזרח ולחלך בני ירושלים ירקוד בימינו ועלינו לתוכיו שמחנו בבניינם ונאכל מפריה ונשבע מטובה נברך עליה בקדושה ובטהרה קראת אדוני טוב מת אל הכל ונודה לך על הארץ ועל המחיה ברוך אתה אדוני על הארץ ועל המחיה. כל איש תודה רבה. נשאר פה עוד איזה פיס? נשאר עוד איזה פיצה? לא נפשות, לא נשאר? לא, אני לא צריך בשביל. לא, חשבתי לתת לו. לא הבנתי. לא נשאר פיצה. לא. יש פה אחת. מורה נפשות, ברוך אתה אדוני. אז זה בשבילך. אלוהינו מלך זה לאשתי, לא לי. לא. מורה נפשות. בשבילך. הכל בסדר. חי ברוך העמים. רבי חנן ראשון. מזמן ככה לא נגמר הכל.